ועכשיו למוזיקה כזו שפותחת את הלב, ניגון פוגש תזמורת, הוא שמו של המופע של יונתן רזאל. במוצאי שבת הוא יארח את קובי אפללו, ויחד עם התזמורת הסימפונית הישראלית, הם ינהלו את פסטיבל הפסנתר ראשון לציון. שלום יונתן. שלום, אני שמה דנה, שלומכם, ערוץ 20, עם ישראל. במוצאי שבת הקרובה, אתה וקובי אפללו על במה אחת. מה יהיה שם? ועוד איזה 70 נגנים, תזמורת סימפונית ראשון לציון, מופע כזה מבחינתי בכל אופן חגיגי, מה שמרגש בשבילי, משהו כזה שלא עשיתי, זאת גם מבחינת גודל, היכל תרבות, בטח זה יהיה קהל חדש, אחר, זה גם משודר ישירות לגלי צהל, ברוך השם, מרגש, מתנה גדולה. איך החיבור ביניכם? זה קל לחלוק את אהבת הקהל עם יוצר נוסף על אותה במה? הבנתי ש... עכשיו, זה קודם כל אין דבר כיף מסינרגיה כזאת, זה דבר שהוא... אין פה לחלוק, זה... המילה הזאת לא... באמת, זה לא... זה לא רלוונטי כמעט אפשר להגיד. יש פה... קודם כל אני מאוד חבר טוב ומעריך ושיש שזה הדדי והפוך, אני מחכה לרגע שהוא יעלה. לעלות עוד מדרגה מבחינת הקהל, זה, אני לא מרגיש שזה סתירה, הפוך, זה, כל הדברים האלה רק, זה רק עוזר, בדרך כלל. כן, הבנו שהמופע כולו יהיה בעיבודים מיוחדים, ספר לנו על כך קצת. מופע סימפוני, זאת אומרת, תזמורת, תזמורת פילרמונית כזאת, סימפונית, קרנות, חצוצרות, נבל, כלי הקשה, כינורות כמובן, איזה 40 כינורות. כל העיבודים... של השירים בעיקר שלי, זאת אומרת גם העיבודים הם שלי בעצם, זו עבודה של הרבה הרבה שנים, חלק היו בפורמט דומה כבר ככה באלבומים, והיו גם כל מיני שירים, איזה שיר שקרה לי בחשבת אולי, איזה עיבוד כזה אחר וכזה כמו איזה סרט או הצגה, משהו ארוך כזה, היו כמה ניגונים של ברסלב, ניגונים שלי, יהיה קונצ'רטו לפסנתר של מוצרט שאני נגן חלק גדול ממנו, אני אנצח על איזה קטע, יש שם כל מיני דברים, יהיה גם פיוט שאני נגן עם קובי על הפסנתר, יהיה כל מיני צבעים שונים. איזה יופי. אתה מגדיר את עצמך כאומן חרדי, ובכל זאת אתה מגיע לכל הקהלים. זה די יוצא דופן בנוף שלנו, אפשר לומר. קודם כל, המילה חרדי היא קצת מלחיצה. מה זה חרדי? אני משתדל להיות, לחיות, את יודעת, ללמוד חלק גדול מהיום, אבל זה לא... מבחינתי, אני בן אדם שגדל בארץ ורואה את עצמי מבחינתי בכל אופן, חלק מהנוף של האומנות בארץ, מהיוצרים בארץ, אני גם מעורה בהרבה, עושה הרבה דברים ביחד, עם רמי קליינשטיין, נוצאנו עכשיו שיר ביחד, סיטר בשני עם ארקדי דוכין, עם אביתר, אני חושב שזה גם, באמת, אני חושב שזה גם לא דבר יוצא דופן, אני חושב שזה גם כן יום דבר מאוד מאוד נפוץ, זאת אומרת, הרבה אנשים ש... אתה תפיל אם תקחית שולי רע, אני לא רוצה להגיד שמות, אבל אנשים שהם מוצאים את עצמם מבחינה אומנותית בתוך המיינסטרים לגמרי, גם הרדיו מחבק או התקשורת, לא משנה, הטלוויזיה, ומצד שני בחיים שלהם בוחרים לחיות חיים של יהודים יותר אדוקים, פחות אדוקים, אבל זה נראה לי דבר שהוא כבר לא יוצא דופן אפילו, אפשר להגיד. יונתן רזאל, תמיד כיף לדבר איתך ובהצלחה גדולה. תודה רבה. תודה, תודה לפרגון, ערוץ 20, תהיו בריאים, שיש שבת שלום וכל טוב, להתראות דנה.